ברוכים הבאים לסרטון של היום, חלבונים וכלבונות, והיום אני הולך לאכול כמו המלך הלא מוכתר, קווין לברון! האחד והיחיד שתמיד זכה מקום שני ושלישי, אבל שימו לב מה הוא אוכל, אתם לא תאמינו בחיים, תשארו את סוף הסרטון. שלום. ברוכים הבאים לסבל הגדול ביותר של שון. שימו לב, אנחנו בארוחה הראשונה של קווין לברון. השעה די מאוחרת, השעה 11, והצוואר שלי תפוס, קמתי עם צוואר תפוס, אבל זה לא ימנע ממני לא לעשות את האימון של קווין ולא לאכול כמו קווין. זה מה שהולך לקרות היום. שימו לב לג'יגנטיק בול הזאת, שיש פה 12 ביצים, חברים וחברות, 10 לבן ביצה ועוד 2 ביצים שלמות. זה היה ממש קשה להפריד את כולם, והפחממה, וואי, אני רק רואה את זה, אני רק מריח את זה, בא לי לעקי עי, טיפו את זה שיעזור לי ככה לבלוע את הגוע הנפש הזה. אבל אנחנו גם הולכים על משהו הטוב בארוחה הזאת, 250 קלוריות מברד. ומה יותר ברד מפיתה אסלית יהודית מהדרוזית, טורקית אלית, טורקי אסלי אלית, טורקי דרוזי, 250 קלוריות של פיתה, יא חביבי. אז יש לנו פה כמה ביסים טעימים מאוד של הביצה, שאני אשים אותה בתוך הפיתה שלי, ניתן אותה כך פה יפה, נפתח אותה, נגיד כמובן אני דבר יפה כמו מהוולוגים הקודמים, כמו שכולכם מכירים, ניתן אותה את ה-12 אג ווייטס האלה בתוך הפיתה, יא חביבי, פיתה אסלי, כמו שעושים לכם בפלאפליה פה ליד הבית ברמת גן, כמו שציון שם לכם את הפלאפל בפיתה, ככה קווין לברון שם את הביצה שלו בתוך הפיתה. אני גם אשים את הביצה שלי, אבל זה באתר אחר, חברים. בוא ניתן אותה, ארוחה ראשונה, קווין לברון. אתם לא תאמינו מה יש אחרי זה בארוחות, בא לי כבר להקיא כשאני חושב על זה. טוב, תקשיבו, פגש בארוחה הבאה. 2 hours later. טוב, עברו שעתיים מאז הארוחה הנוראית הזאת, אני עדיין מתושש, הולך להכין את הארוחה הבאה, יש לנו 6 ארוחות היום, זה נורמלי לגמרי, ואני הצלחתי להבין באמת למה כולכם, באמת רוב האנשים המוחלט רשם לי שהוא רוצה לראות את קווין לברון, רוצה לראות שאני אוכל כמו קווין לברון, כי יש לו דיאטה מאוד מאוד מיוחדת ומאוד ספציפית לו. לבן אדם הזה יש לו גם סיפור עצוב, יש לו סיפור ממש ממש עצוב. הוא התחרה כל החיים שלו משנת 1991 עד 2003, הוא התחרה בכל התחרויות האלה, הוא לקח מקום שני או שלישי. זה היה כאילו, עד 2003, הוא אמר לעצמו, אני נותן בראש, לא רוצה להפסיד. ואתם יודעים איך זה הכנה לתחרות. מי שעוקב אחרי בבלוגים האלה יודע שהכנה לתחרות זה באמת הדבר הכי קשה שיש, וזה מנטלית שובר לחלוטין. ואיכשהו בן אדם הצליח לעשות תחרויות מ-1991 עד 2003, ורק להפסיד. הוא לא זכה פעם אחת, קווין לברון. אולי קטע בתפריט הזה שהוא לא כזה עובד טוב, אנחנו נגלה את זה היום. אבל, כל הכבוד לקווין, אנחנו אוהבים אותו מאוד, ואני רואה שגם אתם באמת אוהבים אותו, ויש הרבה אנשים שעוקבים אחרי, והוא באמת דמות מדהימה, פיזיק פסיכודלי. פלינג! וואו, נסתכל על זה ונלך לארוחה הבאה. טוב, אנחנו כאן בארוחה מספר 2 של קווין לברון, אוהב לאכול מאוד מאוד, אתם תראו בהמשך, דגים. יש לנו פה דג לבן, שאמא הכינה לי אותו מרוקאי, כמו שאמא המרוקאית שלי יודעת להכין, הכי מרוקאי בארץ, ו-1 קאפ של אורז. אורז אחד, כן, לא אמרנו כמה גרם של דג לבן יש לנו פה. 340 גרם, סבבה, בינתיים כארוחה אחת זה הרבה, אבל זה סבבה, וזה רק ארוחה אחת. יש לנו 6 אמרנו, זאת הארוחה השנייה היום, שעה די מאוחרת, אני צריך להתחיל להרביץ פה ארוחות. אז אמא, בבקשה, אפשר שק עם מזלג? טוב, ארוחה ראשונה, goes down, ובואו ניתן אותה. תיאבו. יש בארוחה הבאה. טוב, זה לא אותו סרטון, לא קרה בטעות שהסרטון עבר לכם אחורה, זה אותה מנה בדיוק, אותה ארוחה קווין לברון, אותה ארוחה בדיוק, 340 גרם של דג אמנון, ועוד כוס אחת של אורז, אני יכול אותה עם כף, כי ככה אני אוהב לאכול, זה הרבה ארוחות, זירו, קווין לברון לא שותה, הוא לא נשתה, אנחנו קווין לברון היום, ויופי של גיוון בתפריט של קווין לברון, שיהיה בתאווה אוהן. טוב, בדרך לאימון של קווין לברון, היום אנחנו עושים אימון מטורף שלו. איזה אימון אנחנו עושים היום שלו? ידיים, let's go. ניפגש באייקון פיטנס מודיעין.
גם אימון ידיים של קווין רון, אחלה של אימון ידיים, אהבתי ביותר. אני לא מבין למה הוא עובד בין 6 ל-8 חזרות, הוא אמר תמיד שזה הולך לו יותר טוב, והוא מודע לזה שעושים בדרך כלל היי רפס, הרבה יותר חזרות, אבל הוא יודע שעובד לו. הוא עובד לו 6 עד 8 חזרות, והוא מרגיש עם זה טוב, וכל האימון הוא עושה את זה, והוא משאיר את זה כי זה עובד לו. וזה משהו יפה שלא מדברים עליו הרבה, שאם עובד לך משהו וזה לא לפי הספר, כי לפי הספר בווינגייט ילמדו אתכם ש-12 עד 15 חזרות זה טווח החזרות להיפרטרופיה, אבל הבן אדם מפוצץ בהיפרטרופיה והוא עושה 6 עד 8 חזרות. מה תגידו? לא יודע, אבל עובד לו, והוא עושה את זה והוא מדהים. ארוחה אחרי אימון, ארוחה סופר דופר מגוונת ומטורפת שלא הייתה פה עד עכשיו. 340 גרם של דג אמנון וכוס של אורז. אני בשוק של החיים שזאת הארוחה השלישית ביום שהוא אוכל אותו דבר בדיוק וכמות כזאת פסיכית של פאקינג דג. אני חושב שהוא היה דייג, קווין רון, בשביל באמת בשוק, תקשיבו, אני לא הייתי מוכן לזה. אבל לחשום מה, הבאתי לבית של אינבל, 340 גרם דג אמנון ועוד כוס אורז. הרביעי היום. אני מרגיש כמו אקוואמן, אני מרגיש שמפה אני יכול לשחות את הכנרת הלא חזור, מרגיש שסומכים מסנפירים וקסקסים. אני הפכתי לדג, כל כך הרבה דגים ביום, זה פשוט פסיכי, ברמו, ואני באמת לא בטוח. אני הולך לסיים את הדג הזה, כי זה עושה לי להקיא. קווין לברון, יש לך עסק איתי, חתיכת. ביפ, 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 ביפ. זה מה שאני אעשה לך ולאמא שלך. זה לא נגמר חברים, חשבתם שזה היה סיום הוולוג, אבל לא, זה חד משמעית הכי קשה עד עכשיו. קווין לברון, הרגת אותי עם כל הדגים האלה שלך, ועוד ארוחה שמזל מזל מזל משמיים שהיא די קטנה, קטנה מאוד אפילו, 2 סקופס על בסיס מים של ווייט צ'וקלט כמובן. ואתם תאמינו לי שאני אשתה את זה, ותוך כדי אני אסכם את הוולוג הזה שהיה נפלא, היה קשה, היה נורא. קווין ימח שמך, וזה הזמן שאתם גם לוחצים לייק לסרטון בבקשה, גם סאב לערוץ, וגם כותבים פה תגובה של מי אתם רוצים לראות בוולוג הבא. הבטחתי לעצמי שאני לא אגיד יותר ולוגים ואני אגיד סרטונים, ואני ממשיך להגיד ולוגים. בבקשה, הסרטון הבא, יותר מטורף מהסרטון הזה, זה הזמן שלכם לרשום פה למטה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אמרתי לכם שהפכתי לדג. אני שתנה